עכשיו יש לכולם, והמבא סרטון הולך להיות סרטון כיפי. אז אני נותה לי ואתם אתם, והיום אנחנו הולכים לעשות סרטון ממש כיף. אז תרשמו לי בתגובות, ממש אבל ממש כיף, תרשמו לי בתגובות איך זה נראה לכם. אני אתן לכם ניחוש מהסרטון. רק יש לכם 5 שניות. 5, 4, 3, 2, 1, בום. אז חולה לכם. אם רשמתם, תרשמו לי עוד פעם בתגובות אם רשמתם. אז מי שרשם, שיעשה לייק. אוקיי, אז ככה. היום אני הולכת לעשות לכם, עכשיו אני אגלה לכם. אז יש לכם עוד 5 שניות. 1, 2, בעצם יותר מ-5, 20 שניות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, וכזה עבד 20, סתם, זה עבד. אז היום אני הולכת לעשות לכם ציפורניים. אלק. אז הרבה רשמו לי בתגובות, המון המון, על הסרטון הקודם. מה לעשות? אז מה עשיתי? ראיתי אתכם בתגובות, חיפשתי כל הציפורניים שלי, בסוף מה? קניתי. והכנתי להם, הכנתי להם אחלה מקום. רוצים לראות? אז ככה, אני אראה לכם איך זה עכשיו. אז יש לי פה קניתי משייף. משייף מה... ומה רשום פה? מישהו מצליח לקרוא את זה ששומעים בתגובות מה רשום פה אז... לא, בקיצר אל תרשמו לי. משייף בקיצר. אז יש לי פה משייף. לק כזה. לק כזה. לק כזה. לק כזה. כזה כזה. לה כזה זה לה כשקוף שאני הולכת לה דבקת ציפורניים אז דבק זה הרחות זה הלק וזה ואחרון זה אז זה כל מה שיש לי עם ה... עכשיו תראו אוקיי, שבואו נכנס לקנות אז יש לי פה משייף, לקים ומה הכי חשוב? אומגד שתיים עמדו מה אני מדבר? אני מדברת על כל הסרטון הזה שמה יותר חשוב? אני אתן לכם רמז או ניחוש מה אתם בוחרים? אוקיי אני שומעת אתכם ציפור תרשמו לי בתגובות מה... סתם, ציפורניים, יאה. אז מה אני מביאה? משייף, היום אני הולכת לעשות עם משייף עם מספריים... תכף תדעו למה. עם כל הלאקים שיש פה. אוקיי, הנה אני אראה לכם. ושנייה, וכמובן, וכמובן, שיש פה ציפורניים שהן גם מוכנות וגם שהן לא. אוי, שהתנפלו לי, שנייה, אני אחזור. טוב, מה זה? אופה זה. טוב, יש לי פה ציפורניים מוכנים. נפלו לי שתיים. אז יש לי ציפורניים מוכנות ואני הולכת לתלות אותם ואני הולכת להכין. עכשיו, אז אני מעדיפה שלא תראו את עצמי. כי אני הולכת לעשות את זה על הידיים, אז עשיתי ככה. טוב, יש פה המון בלגן, אני אסדר קצת, אז שנייה אני אחזור. אני אסדר. טוב, אז סליחה על הרעש, כי פשוט יש פה צבעים בבית. אוקיי, אז סידרתי, וככה זה נראה. סבבה? בואו נראה לכם. אני שנייה אחזור, דקה. טוב, אז ככה חזרתי רגע, רציתי עוד משהו.
אז נראה לי שנשים אתכם לי פה. בסדר שאתם רוצים. אז יש לי פה גם פינה שאני חייבת דחוף. כאילו אני מצוננת, ופה זה הפח, ופה זה המים, אני אשים אותם פה. אבל אתם עומדים עליהם, אז... אז ככה, מתחילים. אז עדיף שתראו את הפה שלי, כאילו. עדיף שתראו את זה. טוב, אז זה הציפורן שהכנתי. וכל מי שמוכן הולך לעמוד פה על דבר. הנה, פה. עכשיו, אתם בטח שואלים מה אני הולכת לעשות עם הציפורן, עם המספריים האלה. תכף תדעו. אז ככה, אני לוקחת לק, לא משנה באיזה צבע. אני צבעת קודם את השכפה. לוקחת אחרי זה לק, ועושה ככה. עם המספריים, והן כבר מלוכלכות, אז אני צריכה בה. אז אני צריכה אותן עם המלוכלכות. והנה, יצא לי לק מושלם של פרה, כאילו אני הולכת לעשות את הכל. וזה פשוט מצוין, אז... תודה. אז אני מחכה שזה יתייבש, אז אני עושה ככה ולא שאני כל שנייה אגע בזה. זה כבר יתייבש, אז לא משנה. שים את זה פה. ועכשיו, אוי שצחרתי משהו. את האיירפודס, החבר שלי. אז לא ראיתי אותו. אז איירפוד צ'ק. We're me home, אלוהים. טוב, איך נסתם? הוא לא קשור בינתיים. עכשיו הולך לטעינה. טוב, אז ככה, כשנתחיל, אז אני הולכת לקחת ציפורן. תראו, יש לי פה קופסת ציפורניים, ואת המייבשים שפועלים. אז אני אקח ציפורן אחד, והנה מייבש אחד. אז הנה מייבש אחד, והנה ציפורן, בוא נבחר. זה סתם דוגמאות, כאילו, אם אתם יודעים. אני לא אגיד לכם שוב דוגמה. אוקיי. אז לקחתי שהיא ככה, כי היא לא יפה, ואני הולכת לחדש אותה שהיא הולכת להיות יפה, ואני משייבת אותה בצורה שאני רוצה שהיא תהיה. אני רוצה שהיא תהיה משולש, נראה לי. אז אני שואף אותה. טוב, נחזור אחרי שנסיים לשאף, אז... טוב, אז ככה, שאהבתי אותה עכשיו, רק יש לה קצת ציפורים, זהו. אני לא רוצה שהיא תהיה חדה. עכשיו אני הולכת לשפר אותה בלק יפה. מה אני אקח? עכשיו אני אעשה שחור על לבן, כאילו, את הפרה, כאילו, שזה הפוך. אז נחזור אחרי שנסיים. כי זה המון לכלום ובלגן. טוב, אני לא רוצה שלא תראו, כי אני רוצה שתראו איך אני עושה. אז שתראו. שמים את המייבש, כאילו. תעשו לכם פינת ציפורניים, זה כל כך חמוד ויפה. אז לוקחים את המייבש ותולעים אותו, משיבים אותו ככה, ושמים את הלק. אני אחזור לכם שאני אסיים את השכבה הראשונה, אז... טוב, אז הנה, סיימתי, עכשיו אני הולכת לעשות לבן הזה, אז אני אחזור, אני אראה לכם עכשיו. זה כבר לא יפה לא להראות לכם. אז אחר, זה שלב שצריך את הציפורן, שצריך את המספריים, תבדקו אם הצבע ירד לכם. טוב, אצלי זה כן, אז נפתח את הלבן. אתם יכולים לעשות איך שבא לכם, אני כאילו בוחרת את זה שזה הולך להיות ככה. אפשר גם לעשות עם זה, כי עם המספר עם זה כאילו יותר אחד וקשה. אלה גונש, פיצ'י גאו, כולה תפלצ'יק. טוב, תקשיבו, יש פה עוד בלגן, אני... תראו מה אני אעשה עכשיו. אז שמתי בדיוק את זה, ותראו, זה לא אותו דבר, אבל כאילו,
קצת כזה בשלום. אז יש לי, עכשיו, אחד ידע, זה הולך להתגבש. נשים את זה ל... נשים את זה לייבוש בינתיים, ו... תעשו לכם פינת ציפורניים, אני חושבת שזה הולך להיות חמור בשבילכם. אז ככה, עכשיו נסגרת את הלק, ואני הולכת להדביק ציפורניים, זה הזמן שחיכיתם לו המון. רשמתם לי בתגובות. אז תראו את זה ציפורניים, איזה הזאת יש לי לבינתיים. ועכשיו תראו איזה כסף, סתם אני אראה לכם. אז קודם אני לוקחת... תראו, אני מסתגד על הסביבה העברה, ואני כאילו... וואת, נתני. רוצים שאני אצלך לסדר מצחיק? בקיצר, לא צריך. והיום, אני הולכת לעשות עמוד שהוא של ציפורניים. גם אחר אצלכם. ושל העקיד, ברור. אז תראו, זה מזעזע. עכשיו אני הולכת להדביק את הציפורניים שיש לי. אז עכשיו אני אראה לכם מה יש לי. זה חלקים שלי. טוב, אם חסר חלקים אז אני אעשה חדש. סדם, אז אני הולכת להדביק. תראו, אז יש לי כאלה. זה של האגודל. אל תחשבו שזה מסטיקים, זה לא. הנה גם השני. אני הולכת להדביק אותם ותראו, אז יאללה. טוב, אז הנה דבקתי אחת, ועכשיו אני הולכת להראות לכם את השעה. אז ככה, איך עשיתי את הסיפורן הזו? יש לי. אז לוקחים מין לק, אל תיקחו, כאילו, אל תיקחו את הדבק שאתם קונים אותו, ככה זה נתפס לכם. ושהוא נתפס לכם, אז כאילו אתם לא יכולים להוריד אותו, ועם לק אתם כן יכולים. איזה 5 דקות תנו לזה להתייבש ויראו, זה יורד בדקה ותנסו עם הדבק אתם כאילו שעה עושים עד שזה יורד אז אתם כאילו הולכים למישהי שמומחית בזה. אז אוקיי, אני אדביק את זה מהתחלה כי זה כל שנה נפל כי ראיתי לכם שזה יכול לרדת ואני אחרי זה אגיד לכם כמה שכבות שמים בלג ואיך מדביקים וזה. אז שנייה, בעצם אני אראה לכם עכשיו אז לוקחים את הלק השקוף, פותחים אותו, עושים שתי ככה טפטופים, ואז עושים ככה 2, ואז שמים פשוט על הציפורן, וכאן נשים על הציפורן שאתם רוצים, ומחזירים וסוגרים. אתם לוקחים את הציפורן, לוקחים את הדבר האחורי ופשוט מדביקים למעלה למטה איפה שאתם רוצים, וזה מוכן לכם. אם אתם שמים המון חומר זה לא ירד לכם, ואני אומרת לכם את זה. כי יש לי ציפורת שלא ירדה, ואז הלכתי למישהי מומחית שתורידי. אז אני שמתי הרבה חומר. שנייה, אני נגב את זה גם. טוב, זרוק את הפח, יש לי גם פה פח מומחי לניירות. טוב, הייתי באמצע משהו. אז אני לוקחת, עושה 2 טפטופים, עושה 1, 2, 1, 2, 4 פעמים, ופשוט שמה על הציפורן, ועושה ככה 4 על הציפורן, כאילו, טוב. וכאן אני נגיב את זה עוד פעם, ואני אראה לכם. 2 טפטופים, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, סוגרים, שנייה. ואז אנחנו מדביקים. וזהו. ואחרי זה סוגרים את הלק. ועושים ככה. אחרי דקה. אז אני אחזור לכם שיעבור דקה. טוב, אז ככה עברה דקה ותראו. עכשיו אני הולכת להדביק את כולם. שמעו. עוד פעם אני אומרת, סליחה על הרעש, כי יש פה פשוט צבעים. אוקיי, ככה. ככה היא נראית והיא כל כך יפה. אז... יום, זה כל כך מרגש. נעשה לב שנייה. כאילו, וואו, וואו. עכשיו נעשה עיגול, עכשיו נעשה את זה.
עכשיו רגוע, עכשיו תראו זה מהמם, אני גם הולכת לעשות לאחותי כזה, זה אליה, זה מוכנה. כי היא ממש רוצה וזה כל כך כואב. תודה. אז זה אלגולית. טוב, אם אתם רוצים שזה יתייבש, אם אתם רוצים תרשמו לי בתגובות שאני אשים אותה בפעם הבאה, ואני עכשיו אכין הרבה כאלה. לכל הסיפור. אז אני חושבת לכם. אלו, מה? וואי, קצת מפריע לי פה, אני חושבת שאני נעל את הדלת, אבל לא משנה. טוב, אז אני... תודה. אז ככה זה נראה. זה כל כך יפה, ו... אומייגאד, זה כאילו... אל תדביקו את זה כאילו ככה. אסור יותר משתי דקה, יותר מדקה, כי אחרי זה זה ידבק לכם, אתם לא יכולים להוריד. אז נכון, זה כל כך יפה, תקשיבו, אתם חייבים לנסות את זה. עכשיו למי שאין ציפורניים בבית ולא יכול לקנות, אז בשביל. אז אתם לוקחים שקית, הרגל נשברה לי אתמול, הלכתי למיון. תקשיבו, זה כל כך אוהב, כל כך, כל כך. אז פתריך המסריח של רק נזכור. תראו, תראו את אלה שבוחרים ומלגבים עם ה... נו, עם הציפורן. אוי אלוהים. טוב, אז לוקחים שקית תה, גוזרים אותה לככה, כאילו, שקית תה בקיצר, חותכים אותה. אתם לוקחים את החתיכה, אחרי זה לוקחים לה כשקוף, שמים על האצבע, כאן, ואז אחרי זה אתם מדביקים את השקית, שמים אותם למטה, את על השקוף, משייפים את זה, ויצא לכם ותשימו לק, כי זה יהיה יותר יפה עם לק. עכשיו נדביק את זה מההתחלה. תמיד שאני בוכה על משהו, אני אשים עכשיו את זה. אני אראה לכם שנייה, אני הולכת לבכות. סתם לא הולך לבכות, תראו מה אני אעשה, אני חכמה קצת. נשים אתכם על הלאקים. נפתח את הבקבוק. כאילו, אני לא מזהה שזה הטיפורת שלי. כאילו, אני יודעת שלי. טוב, אז כך. אני אחזור לכם שיקרה משהו לציפורת. בלכל מה. טוב, אני הולכת לשפר את הציפורת שלי עכשיו. שיט, עם מים זה... אוי, שיט. אסור לה... אסור לה במים. אני אשים את זה עוד פעם. זה טפטופים, 1, 2, 3, 4 4 תביקים ככה לדקה, שימו לב ידי הרבה פסול, נמדים ידי חלונות וזהו, הדברתי ציפורן אחת, ציפורן שנייה, תחשבו לי בתגובות אם אתם רוצים. תראו לי, אני לא מצליחה לנו כלום. ציפורן הזה נכון? בואו נראה אותה עם הציפורן. לא, בלי זה, רק עם הציפורן. בואי זה. כאילו, מה, היא נופלת לי, אני לא מבינה למה. אני שמה את זה, נגיד, לא פה על זה. אז טוב, בעצם עושים את זה. אני יכולה לדעת לה.
זה כל כך מעבר שאני כאילו עוד שנייה ברוכה. שנייה, אני אפגיע. סתם עשרה מילה יותר. אולי תפסיק. אם אני אשים עוד ציפור, נגיד, פה, אני אדביק אותה. אולי אני אנסה להרים את זה, אני לא יוכל. אז שנייה, אני אדביק. שנייה, אשים את הציפור. טוב, אז הנה, הדבקתי עוד אחת. ועכשיו אני אנסה להרים את זה. אומייגה, תפסתי את זה אשכרה. טוב, עכשיו נוריד את זה. כל מי שמוכן אני הולכת לעשות ככה. טוב, אז אם אתם רוצים סרטון הבא שאני אדבר באנגלית, בתגובות. או שתרשמו לי. טוב, עכשיו נעשה את האיירפודס ואני אחבר את זה אליכם. Where we are. או, עכשיו תקשיבו לי כאן לאינסטגרם ואעשה לכם לייב. נראה לי אני אעשה לכם לייב, אני אעשה לכם לייב. איפה הפיפון שלי? אני אעשה לכם לייב. טירן. זה מחובר ללאי, אלוהים. טוב, נעשה את זה ברוך שם, אז שנייה נחזור. אבל מי שרוצה להצטרף ללאי, עכשיו, עכשיו, עכשיו. מה שם? לא משנה. יאללה, עכשיו. טוב, אז זה היה כזה, זה 40 דקות, וואו, וואו. תקשיבו, אם אתם חושבים שזה השנייה, אז לא. אצלכם זה שנייה, אצלי זה 40 שעות. תקשיבו, היה לאי מטורף, כאילו. עכשיו אתה רק באוזן הזאת, כי היא לא מחוברת, ואני לא רוצה שהיא תהיה גם מחוברת. אז... אהו! אלוהים ישמור. את כמה יותר נראה. מאוד. טוב, אני הולכת להדביק עכשיו ציפורן שתהיה אצלי 24 שעות. אז... תצובה. אצבע שלישית. אדם, אתה הולך להדביק אותה, אז חכו. סליחה שזה צריך ככה, סליחה. אתה הולך להדביק אותה. הנה זה, וזה מוכן. אני הולכת להדביק אצבע, שנייה. מה? הדבקתי אצבע. מה שעכשיו? זה הכי יפה מהכל. אוקיי, אז זה היה סרטון, ואני כל כך. אני אשתר פה ואז כאילו אני אהיה איתך בפוריו עכשיו. אתה מבין? עוד שעה. תקשיבו, עכשיו אני אכבה את המצלמה. תקשיבו, עד שהחוצי תבוא באיזה ארבע, עכשיו מה השעה? כולה 11:30. 11. נחכה עוד כמה? 2. כאילו, 12. 1, 2, 3. עוד 4 שעות נחכה. או שהיא באה ב-3, או שהיא באה ב-12 עוד שעה. ואז אני אכבד אתכם, ואז אשים לק איזה שהיא רוצה. למה אני מחזיקה את האדום? לדעת שהיא רוצה את האדום, אבל אני לא אעשה לה. טוב, אז אני אשים את זה ל-24 שעות, לא ל-24 שעות, לשעה, יאללה. אז עכשיו אני מחבר אתכם עד שאחותי בא, אז יאללה. טוב, אז חלק 2 זה שאחותי בא, אז אתם ראיתם אתם, אני הייתי נטלי, ואני כל כך אוהבת אתכם. חלק 2, לכו תרוצו אליו ב-4, אז אני מחכה לראות אתכם שאתם רואים את זה, ונעשה עוד פעם לייב. לאינסטגרם. לאינסטגרם.
לכו לחלק 2 עכשיו, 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 גיל ב-4, נסרף לחלק 2, שאחותי בא, או ב-12 שעה כזה, ואני אעשה לה לאק, ואתם חייבים לראות איך היא תגיב ללאק. אז יאללה, אוהבת אתכם, זה היה הערות שלי. פורו, פורו, טו טו, טו טו, טו טו.